שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק ביכולת שלנו להפוך קבוצת דיון לפעילות הערכת עמיתים פשוטה. אני כמרצה נכנס לקבוצת דיון כלשהי וראשית עובר למצב עדכון ומוודא שניתן לעבוד עם ציונים, לתת דירוגים לקבוצת דיון זו. אני בוחר למשל ממוצע דירוגים ומשאיר את זה על סקאלה בין 1 ל-5. לא מגביל את הזמן בו ניתן לבצע את הדירוגים, מאף תאריך עד תאריך, משאיר את המצב כמו שהוא. שמירת עדכונים. וידיתי שיש מנגנון ציונים בקורס. כעת, בקבוצה דיון, בפורום, כעת אני חוזר שוב לעדכון. ועובר למצב של עקוף הרשאות. אני כעת מעוניין לעקוף את ההרשאות של סטודנט. קליק. כדי לאפשר לסטודנט לתת ציונים אחד לשני. שימו לב, דרג הודעות, אישור, אפשר, כן? העמודה של אפשר. ניתן אפילו להוסיף, ראה את כל הדירוגים, כדי לראות דירוגים שסטודנטים נותנים אחד לשני, וראה את הדירוגים שלי. לא רק של האחרים, כדאי אולי להראות רק את הדירוגים שלי ולא את של האחרים לשיקולכם. שמירת שינויים. אני חוזר לקבוצת דיון עצמה. שימו לב, נכנס לדיון. בתחתית הדיון יופיע לי, תופיע האפשרות לתת ציונים לכל תגובה. כיוון שאני פתחתי את הדיון, אין לי אפשרות לתת לעצמי ציון. בואו ננסה להתחבר כסטודנט אחר. שמתם לב, עברתי לסטודנט אחר, כעת ניתן לתת דירוג, אני נותן 3 נקודות מתוך 5. ככל שסטודנטים יעדכנו ויוסיפו ציונים, ישתנה הממוצע עבור הסטודנט, התלמיד המסוים. הציונים יופיעו בסופו של דבר בגיליון הציונים של הקורס. כך ניתן לאפשר לסטודנטים לדרג דיונים ותגובות לטיעונים, דבר שהיה אפשרי כברירת מחדל רק למרצה בקורס. בברכה ובהצלחה.